פעיל למען שחרור עמוס סילבר, שלום לך. שלום. ואתה מתראיין כמובן בעילום שם. קודם כל צריך להגיד, אתה אחד מרבים שפועלים למען השחרור, מה אתם בעצם מתכוונים לעשות? אחד מרבים שפועלים למען השחרור הוא רק שלנו, אלא גם של עוד עצורים, משטרת ישראל, הביא 42 איש לבתי מעצר בישראל, ואנחנו היום מארגנים גם ברמה הלוגיסטית, לארגן את כל אותם אנשים שרוצים ויכולים לתרום למאבק הזה, וגם ברמת העבודה בשטח, עוד לא התחילה, אתם עוד לא רואים מה... מה אתם מתכוונים לעשות? הפגנה או משהו מעבר? הרעיון הוא, ואנחנו מסתכלים קצת יותר קדימה, מסתכלים מהליך של המשפט. בישראל יש למעלה ממיליון צרכני קנאביס בישראל, ואין שום סיבה שאנחנו לא נתאחד ונעשה את השינוי, שינוי שכבר קיים, כי קנאביס חוקי היום בישראל. כן, אבל אתה מדבר על לגליזציה, משהו אחר. פה אנחנו מדברים על משהו שהמשטרה הגדירה ארגון פשע. למה אתה נלחם למען ארגון פשע? ההגדרות של המשטרה, אני מחפות במציאות, המשטרה מגדירה את דרך כארגון פשע, היא מגדירה דפקטו 200,000 אנשים שהיו חלק מהארגון הזה, כי כל צרכן הוא גם חלק מהארגון. כל בן אדם שהשתמש בשירותי טלגרס הוא גם חייל בארגון פשע. למשטרה אין שום כוונה לעצור 200,000 איש. ההגדרה הזאת היא רק הגדרה שנועדה ליחס לציבור, חלק מהצורי טלגרס כבר שוחררו, יש למשטרה נטייה לצאת בהצהרות גדולות, אבל בפועל מה שקורה רחוק מאוד ממה שהמשטרה מתארת, ובסופו של דבר אי אפשר להגדיר מיליון צרכנים כאנשים שהם פושעים, לצורך העניין מסירית מהמיליון האלה יגיעו לדיוני בית משפט, לא יהיו דיוני בית משפט, פשוט לא יהיו. אנחנו בסופו של דבר מתכוונים לעשות בדיוק את זה, לשבש את כל המהלך הזה שהמשטרה התחילה. כן. הסחר אגב לא נבנה בכלל. אתה אומר הסחר נמשך בטלגראס כרגיל. טוב, א', תסתפק בדברים האלה, ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור של עמוס סילבר כמובן. תודה רבה לך שדיברת איתנו. תהיה איתנו בקשר, ואנחנו ממשיכים לעקוב אחרי העניין הזה.